שלום לכולם, אנחנו בום פרייס, אתר מכירות מספר 1 בארץ למכירת סוללות ומתנים למחשבים ניידים. הטלפון שלנו הוא 03-525-7435. אני רוצה להציג בפניכם שני מתנים של IBM. המתן הראשון, חשוב לראות שהאוטפוט שלו, המתחים שלו, הם 16 וולט על 4.5 אמפר, כאשר היציאה שלו היא כזאת, כסופה, עם טבעת שחורה פה. הכניסה של החשמל היא בעלת שני פינים. שימו לב, 2, לא 3. המתן השני, יש את אותם מתחים, 16 וולט על 4.5 אמפר, כאשר הפין הוא צהוב בסוף, שימו לב, לא כמו במתן הקודם. והכניסה של הכבל חשמל היא בעלת 3 פינים, כאשר בקודם ראינו שהכניסה היא בעלת 2 פינים. לכל שאלה ולרכישה אתם מוזמנים לפנות אלינו לבום פרייס ב-03-525-7435.